אין דבר כזה. אבוקה נשארת ביציע. ביציע. ברגע שהיא יורדת לדשא, אין משחק. נגמר, אין משחק. בוודאי אם היא נורית ליציע אחר, או נזרקת ליציע אחר, נגמר. באותו רגע. אין שיקול דעת. זה מה זה לא הפרוצדורה המגוחכת הזאת של השופט, מוריד את השחקנים 10 דקות, ואז רואים בטלפון את זה, ואת בן גביר, ואת כל השכונה, באמת עלובי הנפש האלה, מקשקשים. אין. בוא נקבע חוקים חד משמעיים. אבוקות ביציע, כנס, עונש, whatever, אתה יודע, כל הדברים האלה, אבל אתה לוקח אחריות. ברגע שסיכנת חיי אדם, ולזרוק לדשא זה לסכן חיי אדם, להשליך יציע זה עם אמא של לסכן חיי אדם, ברגע הזה, שרקת, נגמר. שבית הדין אחרי זה יבדוק למי הנקודות, למי זה, אבל קח בחשבון. מידה רבה, אם יש כאלו שחורגים, אז האנישה צריכה להיות פרסונלית. ואם יש אנשים שזורקים אבוקות, אז צריך אותם לתפוס, ולא לפגוע בחוויה של קהל שלם, של אירוע שלם, של 30,000 איש, של מאות אלפי אוהדי מכבי והפועל תל אביב, שישבו עכשיו, ואוהדי כדורגל ישראלי בכלל, שישבו עכשיו בבית. היינו צריכים לראות אנשים נעצרים, מוכנסים לתא, ואת המשחק משוחק.